רשת א', כל ישראל. רשת א' משדרת ברוב חלקי הארץ ב-AM בתדרים 576 וגם 1458. רשת א', כל ישראל. בין המבחינות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. עורך ומגיש הדוקטור יצחק נוי. בוקר טוב מאזינות, בוקר טוב מאזינים, שלום רב לכולכם. ושוב אנחנו כאן, ושוב עמנו עיתונים רבים באדיבות רשת סטימצקי, ואני רוצה לפתוח בידיעה ששמענו בחדשות, להתייחס אליה במילים אחרות, על אותה בקשה של ישראל למערכת נשק מתוחכמת, מסוימת מארצות הברית, חכמה כמובן. מדוע אני רוצה להתייחס לזה? מפני שאני מתבונן כאן בסנדיי טיימס, הלונדוני האחרון, ואני רואה שבעמוד השער, יש לנו כאן ידיעה בתחתית עמוד השער, שהצבא הבריטי, משרד ההגנה הבריטי, רוצה טילים חכמים מישראל. אנחנו רוצים מארצות הברית, אבל הם רוצים מאיתנו, הם רוצים טילים שבאנגלית נקראים ספייק מיסיילס, והטילים האלה הם טילים מאוד מדויקים, הם טילים שיש להם טווח של 2.5 מילים, ומה שהם מילים, מייל, כמובן, מייל, 1600 מטר, אתם תמדדו בעצמכם, העיתון הוא בריטי, הוא עדיין משתמש בקנה המידה הזוועתיים האלה, אבל לא חשוב. הנקודה המעניינת היא שהעסקה היא בסדר גודל של 300 מיליון לירות סטרלינג, מדומה ב-5,000 טילים מן הסוג הזה שישראל מייצרת, והם טילים מאוד מאוד חכמים. מול הישראלים עומדת חברת לוקהיד עם מערכת טילים משלה, ג'בלין, מערכת ג'בלין, שהיא ג'בלין זה כידון רומח שמשליחים, והיא מערכת הרבה הרבה פחות טובה. המערכת הישראלית עולה עליה לאין שיעור, מפני שרמת הדיוק שלה בלי לסכן את השולחים היא הרבה יותר גבוהה. הנקודה המעניינת במאמר, והיא מעניינת מאוד, בכך שהמומחים הבריטים, אנשי הצבא הבריטים, התרשמו מהביצועים של הטיל הזה באינטיפאדה האחרונה. זאת אומרת, בקרבות שאני צוחק, כי זה משונה, אבל כמובן שאין מקום לצחוק על הדברים האלה, הם כרוכים בהרבה מאוד סבל ודם, אבל אלה טילים שהביצועים שלהם נגד הטרור הפלסטיני הוכחו מעל ומעבר וגרמו להתרשמות גדולה בקרב המומחים הבריטים. העיתון ממהר לציין שכמובן הלייבור, מפלגת השלטון, לא כולם כמובן, למשל אנחנו יודעים שראש הממשלה טוני בלר הוא מאוד אוהד את ישראל, אבל יש בתוך מפלגת הלייבור גם הרבה מאוד התנגדות לישראל, ובוודאי יהיו שם כמה וכמה צעקות בפרלמנט הבריטי. אבל העיתון מציין שראשי הצבא הבריטי לא מתרגשים, אומרים יצאו למכרז, לא נראה כרגע על פניו שהמערכת האמריקנית תנצח במכרז, מפני שהמערכת הישראלית כל כך הרבה יותר טובה ממנה. ומה לעשות, אנחנו רוצים לתת למשלם המסים הבריטי את המיטב בעד כספו, ואנחנו לא רוצים לקנות מערכות סוג ב' כשאנחנו יכולים לקנות מערכות סוג א'. זאת תשובה שמופיעה בסנדיי טיימס, אני מצטט מהעיתון. אז זה סיפור אחד שכדאי מאוד לדעת עליו. סיפור אחר שהוא נוגע לענייננו הכואבים, והוא הוזכר לדעתי, או אם תשאלו, בקצרה רבה מדי בעיתונות הישראלית, זה אותו סיפור על הפרופסור מונה בייקר, שהיא פרופסור באוניברסיטת מנצ'סטר, העיר שבה פעל גם הנשיא הראשון שלנו, חיים ויצמן, היה מקורב לאוניברסיטה, הוא כמובן עסק בכימיה, והפרופסור מונה בייקר, שהיא ממוצא מצרי, עומדת בראש החוג לשפות זרות, תרגומים וכן הלאה, ואחראית על שני פרסומים שעוסקים בתרגומים.
והיא הצטרפה את שמה לרשימה של 200 אינטלקטואלים בריטים שהצטרפו לחרם על מוסדות בישראל. חרם על ישראל בגלל מה שישראל עושה ומה שלא נראה להם וכן הלאה וכן הלאה. והתוצאה הייתה, אגב, 200 חתומים לא מהווים בשום פנים ואופן את כל הקהילה האקדמית בבריטניה, אפילו לא את קצה קצה, אבל זו רשימה מכובדת של אנשים, אין שום ספק, ששייכים לשמאל הליברלי, שהיא קבוצה מאוד מסוימת, פעילה מאוד מבחינה אינטלקטואלית בעולם האקדמי בבריטניה, באירופה בכלל. והתוצאה הייתה שהפרופסור בייקר, מונה, לקחה את את רשימת החרם הזאת מאוד ברצינות, ואז היא פיתרה שני חוקרים ישראלים שהיו שם, יעקב טורי מאוניברסיטת תל אביב, פרופסור טורי, ודוקטור מרים שלזינגר מאוניברסיטת בר אילן, ואז, הדבר עבר בשתיקה דרך אגב, אבל אז קם אחד מגדולי החוקרים לספרות אנגלית, שהוא גם עומד בראש המכון לתרגומים או לשפות מודרניות במרכז המרכז לשפות מודרניות בהרווארד, גרינבלט, שהוא פיגורה בינלאומית, וכתב מכתב זועם למונה בייקר ואמר לה, איך את לא מתביישת לעשות דבר כזה? זה מין התנהגות זאת? את זורקת בני אדם מפני שהם ישראלים? זה מה שאת עושה? והמכתב הזה הגיע לסנדיי טלגרף, והסנדיי טלגרף מאז עושה חגיגה גדולה, והדבר עבר לכל העיתונות בבריטניה, יש לזה תזכורות גם בעיתונות הצרפתית והגרמנית. והסערה שם היא גדולה מאוד. שר החוץ, ג'ק סטרו, התערב וטען שהדבר הוא נבלה. לא יעלה על הדעת שילכו לפטר אקדמאי קושי או אקדמאי ערבי, מפני שהוא קושי והוא ערבי. אמר סטרו, ג'ק סטרו הבריטי. והצטרפו עוד אקדמאים, וכאן אני מסתכל בסנדיי טלגרף של 14 ביולי. יש לנו כאן מאמר גדול של ג'ון אדמסון, שהוא אחד מדוקטור ג'ון אדמסון, שאחד חוקר מאוד ידוע בקיימבריג', אוניברסיטת קיימבריג', ובמאמר יש התקפה קשה מאוד על הקהילה האקדמית של אירופה, של בריטניה, שהתקרנפה, שלא קמה וצעקה נגד הנבלה הזאת. זהו, זה מה שרציתי לספר לכם. עוד מאמר, אם אנחנו כבר בסנדיי טלגרף, אנחנו נקפוץ לענייני רפואה מאוד בקצרה, כי יש לנו למטה מאמר נוסף, והוא נוגע לדין וחשבון שגרם בהלה גדולה בקרב נשים בארץ, בעולם, גם בארץ. דיברנו על זה לא מעט בתוכנית שלנו, אחר כך זה הוזכר בעיתונות. כמובן שבתוכנית הזאת אנחנו הקדמנו וסיפרנו על כך, ומדובר בהורמון שנשים מקבלות עם תחילת הבלוט, עם הפסקת הווסת, ולא להיעלב מהמילה בלוט, כי המילה בלוט היא מילה שהיא לא בלוט, בלוט זה מילה אחרת והיא מילה תואמת, נכונה מבחינת השפה ואין בה שום פגם, והיא ניתנת לנשים כדי נאמר לחזק את ליבן בשפה העממית, כדי לחזק את למנוע בריחת סידן מן העצמות, תופעת האוסטאופורוסיס, הפריחות בעצמות, ועוד כהנה וכהנה דברים טובים. אבל המחקר שעקב אחר 16,000 נשים בארצות הברית, העלה שהוא מגביר את הסיכוי, אוי ובואי לא לסיכוי כזה, ללקוט בסרטן, ובסרטן השד, קרישי דם ב-26%. אז התעוררה בעלה עצומה וכן הלאה וכן הלאה, וכאן הכתב המדעי של הסנדיי טלגרף, רוברט מתיוז, יוצא בקצף נורא נגד הפרסומים בעיתונות ונגד הפרסומים המדעיים, כי הוא מנסה להסביר לאנשים מדוע אסור להיכנס לפאניקה ומדוע עובדים עליהם בעיניים, כשהם אומרים ש ישנה עלייה של 26% ברמת הסיכון, מדובר ב-26% לגבי אותו חלק בקרב אנשים שהוא חשוף למחלה. במילים אחרות, כאן מדובר במספרים כל כך זניחים שלגבי
האישיות, האינדיבידואל, אין לזה יותר מדי משמעות, והוא מנסה להסביר את הדבר הזה. מדובר במספרים מאוד מאוד קטנים. אם למשל מדובר ב-26 מעל המותר, אז במקרה הזה מדובר בעוד 8 מיטות, מיטה מהמילה מוות, לכל 10,000 נשים לשנה. אז זה לא 26%. צריך את הדברים האלה להבין, ולא, חוץ מזה, המחקר עוד לא הושלם, אנחנו עוד לא יודעים תוצאות. קיצורו של דבר, מה שהחוקר מנסה לומר כאן במאמר הזה הוא שאסור להיכנס לפאניקה. היום אנחנו שומעים שההורמון הזה טוב מאוד לגוף, כולם מתחילים לזלול אותו כמו מטורפים. מחר שומעים שההורמון הזה גורם לסרטן, לא מנסים לברר במה מדובר, אופ, כולם נכנסים לפאניקה. צריך לקחת את הדברים האלה בשכל ובטעם. אנחנו אמרנו למשל בשידור הקודם, בשבת, בחלק השני של השידור, שמחקרים מקיפים מאוד בארצות הברית וגם במקומות אחרים העלו שכל הוויטמינים האלה שאנחנו זוללים אין להם, לא מוצאים, לא רואים לזה הוכחה סטטיסטית בתוחלת החיים שלנו. במילים אחרות, כשאדם אוכל כמו מטורף והופך להיות אוביס, אז הוא סובל מסוכרת ובעקבותיה מחלות של כלי דם ובעקבותיה מחלות לב וכן הלאה וכן הלאה, חייו מתקצרים. אותו אדם, אם הוא אוכל מאכלים מאוזנים, נכונים, ושומר על בריאותו, ויש לו גם מערך גנטי טוב, צריך גם את הדברים האלה לומר, כן, הרבה תלוי גם במערך הגנטי שלנו, אז הוא יכול להגיע לזקנה וסביבה. הוא אוכל מתון, הוא לא אוכל הרבה, הוא לא מיישן, הוא לא שותה, אפשר קצת לשתות, אבל הוא שותה במידה, באמת במידה. אין שום סיבה שהוא או היא לא יגיעו לחיים טובים, בריאים, ארוכים וכן הלאה. אם ניקח את אותה קבוצה ונוסיף להם ויטמינים, לא יהיה הבדל בין הקבוצה הראשונה לקבוצה השנייה. זה מה שהמחקר אומר. זה לא אומר שאנשים שבמשך שנים מקפידים לקחת סאפלמנטס, זאת אומרת תוספות מזון, ויטמין C וויטמין E וויטמין כזה וויטמין כזה, מחר צריכים להפסיק. אם זה צריך להמתין ולראות מה קורה. גם כשלוקחים את הויטמינים לא צריך להשתולל. אם צריך תוספת מסוימת של ויטמין E או ויטמין C, אז לא צריך לקחת פי 10 יותר ממה שהדיילי אלאונס, ההמלצה היומית לפי רשויות הבריאות בארצות הברית או האירופאיות וכן הלאה. צריך כל דבר לעשות במתינות, בשכל, ולא להשתולל, מה שנקרא. אני מנושא לנושא, באותו נושא אני רוצה לעבור ברשותכם עכשיו לדר שפיגל, ואחר כך לעבור לאיקונומיסט של השבוע שעבר. יש לנו גם את האיקונומיסט של השבוע, כי היה שם מאמר, הוא מאמר חשוב, שמה לעשות, לא הגעתי אליו. אתם הרי יודעים שכמויות החומר הן עצומות, ואני לא מספיק להגיע לכל, אבל הפעם הדברים נפלו נכון. המאמר בדר שפיגל הוא מחזיק את עמוד השער, והוא מאמר ארוך מאוד וגדול מאוד, שמתחיל בעמוד 122 ועוסק בילדים היפראקטיביים, ומסתבר שהמהרה הזאת היא לא רק מנת חלקם של האמריקנים, היא פוגעת גם בילדים הצרפתים, דיברנו על כך בעבר, בילדים הבריטים וגם בילדים הגרמנים הממושמעים. כאן בעמוד 123 הם נותנים רק דוגמה, אחת מהתרופות שניתנות לילדים שסובלים מהיפראקטיביות ו קוראים לזה attention deficit syndrome, תסמונת שימת חסך בשימת לב או מה שלא יהיה, אבל כולנו יודעים למה הכוונה, וכל מי שיסתובב בבתי ספר או בגני ילדים מכיר את התופעה. למורות ולמורים בוודאי שלא צריך לספר, יושבים בכיתה, יושבים שם 25-30 ילדים, ופתאום בפינה איזשהו ילד, ואתם רואים שהדבר הזה לא יכול לשבת, והוא לוקח את השולחן ולוקח את הכיסא ותופס את זאת בצמה, ולזה נותן בוקס וכאן זורק נעל. אי אפשר, הוא לא יכול להשתלט לו על עצמו, ואי אפשר להשתלט עליו. ואם בעבר אלה היו מקרים מאוד בודדים ולא ידעו איך לטפל בהם והתייחסו להם כאל בעיות משמעת מאוד קשות, וחלק מזה אנחנו מכירים בספר יהושע הפרוע, שהוא במקורו גרמני, עם כל העונשים הנוראים, וכאן במאמר אנחנו עוקבים במקביל להבנה המדעית של היום לגבי מה שקורה לילדים האלה המסכנים, והם לא אשמים, מיד נראה. אנחנו רואים, עוקבים אחרי הציורים של הספר
הגרמני הנורא ההוא, עם העונשים הקשים והכל. אז אחת התרופות שניתנות באירופה, בארצות הברית, לילדים האלה, בכמויות גדולות, היא ריטלין. תרופת הרגעה. רק כדי שנבין את הממדים האפידמיולוגיים של המכה הזאת, אם ב-1991 בגרמניה נתנו 400 אלף מנות יומיות של ריטלין, היום מדובר ב-13.5 מיליון מנות יומיות של ריטלין בשנת 2000. מדובר בסך הכל בתשע שנים. תראו איזו קפיצה מפחידה. עכשיו, כמובן שהמדענים עומדים די נדהמים מול התופעה הזאת. ברור לגמרי שהנתונים הסטטיסטיים מראים שמדובר באפידמיולוגיה, באפידמיה, במגפה. השאלה כמובן שנשאלת היא למה. והתשובה היא, לפי מה שחושבים היום, מה שחושבים היום היא המזון המתועש שאנחנו אוכלים, והחומרים שישנם שם, החומרים שישנם שם שהם גורמים לעלייה ברמת הדופמינים בגוף, הדם וההשפעה שלהם על המוח, והדופמינים הם אותם חומרים שמשתחררים באינטנסיביות כזו או אחרת, בשעה שאנחנו משתמשים, למשל, מזריקים לעצמנו הרואין, או לוקחים אופיום, או אפילו מריחואנה, שהיא הרבה יותר קלה, אבל האפקט הוא אותו אפקט. אפילו לאלה מאיתנו שממוכרים לאכילת לחם, אנחנו שומעים שהולכת להיות שביתה של מגדלי הלחם, של האופים, של מחלקי הקמח, מה שלא יהיה. השביתה הזאת, אני מבטיח לכם, לא תהרוג אף אחד, והיא, אם היא תימשך, היא תעזור להרבה אנשים להיות יותר בריאים. אבל אנשים שממוכרים ללחם, אוהבים לחם אהבת נפש, כמוני למשל, כשעוברים על פני מאפייה ומריחים את ריחות הלחם, פשוט יוצאים מדעתם, מטענו. יוסי, זה לא קורה לך הדבר הזה? לך לא. נו, אז בסדר. אז אנחנו נחפש לך משהו שיגרום לך לזה. ואז משתחרר דופמין. אתה אומר שאצלך זה עם צ'יפס. זה לא הרבה יותר טוב, שלא תחשוב, בייחוד עם שמן, ככה, וכל הדברים האחרים. וישנם הרבה תוספות חומרים מלאכותיים שאנחנו מכניסים לתוך הגוף, והדברים האלה פוגעים בנו מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. מציעים כאן ניסוי. ניסוי שכל אחד מאיתנו, אתה יוסי ואני, יכולים לעשות בבית. אנחנו ניקח קופסה של קלוג, של הפתיתי תירס, שכתוב עליו בתוספת ברזל, מאושר בויטמינים, מאושר בברזל, מאושר בזה, מאושר בזה. אני מקדים ואומר, זה לא אומר שאלה החומרים שפוגעים, אבל ההפרזה העצומה בכל התוספות ובכל החומרים המלאכותיים, והתוספות שהופכות את ה... את המזון שאנחנו אוכלים, החרושתי, לנאה יותר ובעל חיים עדף ארוכים יותר, כנראה שהצירוף של כל הדברים האלה הוא שמביא לעלייה המחרידה הזאת בבעיות נוירולוגיות, אלה בעיות נוירולוגיות, של כל כך הרבה ילדים במערב. הניסיון הוא כזה, לקחת את אותם פתיתי תירס שכתוב עליהם שזה מחוזק בשבעה ויטמינים ושבעים כאלה ותוספת ברזל ענקית וטוב לגוף וטוב לזה, לקחת חצי כוס למלא, לשפוך פנימה מים, לא חלב, ואז להכניס פנימה מגנט נקי לגמרי, לבדוק אותו, ואחרי רבע שעה להעלות את המגנט בחזרה. אם אתם תתבוננו במגנט, אתם לא תאמינו למראה עיניכם. הוא כולו מכוסה פתיתי ברזל, אבקת ברזל. ומכניסים את זה פנימה, מפני ש סוברים שלחלק מאיתנו, אני יודע מה, נשים שסובלות מאנמיה וכן הלאה וכן הלאה, הדבר הזה יכול לעזור. רופאים כבר היום אומרים שכמויות נוראות כאלה לחלק מהאנשים מזיקות, לא מועילות, מזיקות. והוויכוח נמשך, לא יודעים בדיוק לשים את האצבע על אותם חומרים, שינויים הורמונליים, וברור שיש לזה קשר, על כך אין ויכוח, יש לזה קשר למזון המתועש שאנחנו אוכלים. עכשיו, מדוע אני קושר את המאמר המאוד קשה הזה בדר שפיגל, שהוא בוודאי מומלץ לקורא הגרמני שביניכם, אני קושר אותו לאיקונומיסט של השבוע שעבר, האיקונומיסט של ה-12 ביולי. בשבת יצא גיליון חדש, הם יוצאים בשבת בלונדון.
המאמר שאני רוצה להביא לכם הוא מעמוד 46, והוא עוסק בילדים שנקראים באנגלית truants, זאת אומרת ילדים שברחו מהבית. כששומעים את הנתונים, מתקשים להאמין שזה אפשרי. אנחנו מרבים לדבר על התופעה הזאת באירופה, בריטניה מחזיקה בסי, אבל גם צרפת המסודרת וגם מדינות אחרות באירופה סובלות מהתופעה. ארצות הברית היא פשוט, זה לא יתואר מה שקורה שם. כדי לסבר אוזן, בשנה שעברה ברחו מבתיהם 2,800,000 ילדים בארצות הברית. 2,800,000 ילדים. וכנראה שזה לא כל המספר, מפני שבהרבה מאוד מקרים הילדים כמובן לא מדווחים, אבל גם ההורים לא כל כך מהר מדווחים. עכשיו, חלק גדול מאוד מהילדים האלה חזר הביתה. עדיין אנחנו מדברים על מאות אלפים, אם לא על למעלה ממיליון ילדים, שבורחים מהבית מכמה וכמה סיבות. הם מותקפים מינית בידי אחד ההורים, בדרך כלל האבא. הם מוכים מכות אכזריות, האבא והאימא משתתפים בחגיגה. מתעללים בהם. ההורים מתגרשים, המשפחה מתפרקת, האימא מתחתנת עם מישהו, אז האבא הוא אבא חורג. עשו מחקר בארצות הברית, באירופה. מסתבר שאנחנו, אתם רואים לפעמים את ה-National Geographic, את האריה החדש שמגיע ללהקה, מה הוא עושה? להקה של לוויות, הוא קודם כל טורף את הגורים של האריות הקודמים, כדי להביא את הנקבה להתייחמות, ואז הוא מזדווג איתה, והגורים שנולדים, אליהם הוא כבר טוב, הוא אבא טוב. אבל הגורים של האריה הקודם, אוי ואבוי להם. אז מסתבר שאנחנו לא הרבה יותר טובים. בנתונים סטטיסטיים מסתבר שילדים שנרצחים בבתיהם, מוקים למוות, הופכים לבעלי מום, עוברים התעללויות נוראות, במרבית המקרים זה אבא חורג. נו, אנחנו חלק מהממלכת החיות, לא? החי, אני לא יודע איך עוד לקרוא לזה, והילדים האלה סובלים סבל נורא. עכשיו, אני מתקרב לנושא שלנו, כי אם אנחנו בוחנים מקרוב את מה שקורה בארצות הברית, בערך מחצית מן הילדים, קרוב ל-50% מן הילדים, וכשליש מן הילדות שבורחים, סובלים ממה שבאירופה קוראים conduct disorder, ומה שבארצות הברית מה שאנחנו נקרא היפראקטיביות, והם יקראו attention deficit syndrome, או הדברים שדיברנו עליהם מקודם. במילים אחרות, חצי מהילדים ושליש מהילדות סובלים מאותה תסמונת שהדר שפיגל מדבר עליה השבוע, והאיקונומיסט דיבר עליה בשבוע שעבר. ואלה ילדים שההורים לא מצליחים להשתלט עליהם, ובסופו של דבר, או שהם בורחים מיוזמתם, או שההורים די מעודדים אותם לברוח, היחסים מתערערים בצורה כזאת שפשוט לא יתואר. עכשיו, הילדים והילדות האלה, נערים, נערות, עובדים סוציאליים מוצאים אותם ברחובות, קרוב ל-40, בערך 43% מן הנערות כבר היו פעם בהיריון. זאת אומרת, התקיפות המיניות גם ברחוב, לא רק בבית, הן איומות, איומות. הנערות האלה שברחו מהבית, ב-25% מן המקרים, מישהו מבני הבית ביקש מהם טובה מינית. שזה גם תרם. בקרב בני נוער, בכלל בארצות הברית, 10% סובלים מהבעיה הזאת של היפראקטיביות וקונדקט דיסורדר, זאת אומרת, אי סדירות בהתנהגות, התנהגות מופרעת, נקרא לזה בעברית יותר פשוטה. זה סיפור קשה מאוד ועצוב מאוד, ופעם היה מאמר גדול על כך בטיים או בניוזיק, כבר אינני זוכר, שהבאתי אותו עליכם כאן בשידור, והסתבר שבמדינה הגדולה הזאת, ארצות הברית, ששלחה כבר ב-1969 אדם לירח, ושמחזיקה את המחשבים הכי גדולים בעולם, ויש לה את הצבא הכי חזק בעולם, ועוד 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 ועוד, וכלכלה נפלאה, בכל שנה נקברים בקברים בלתי מסומנים מאות על מאות של ילדים וילדות, נערים ונערות, שמתו בנסיבות נוראות בכל מיני ערים רחוקות שאליהם הם ברחו ונרצחו, ומי יודע מה עוד קרה להם, וקברו אותם, ונגמר הסיפור. סוטי מין מחכים למסכנים האלה בתחנות אוטובוסים, בתחנות רכבת, הם כבר יודעים לזהות אותם כשילד מבוהל כזה או ילדה מבוהלת יורדים מהאוטובוס,
חסרו קצת כסף, ברחו. אני יודע, עם האוטובוס ארצות הברית זה לא ישראל, שם אפשר להרביץ, אז... לא נעים. טוב, משהו קצת יותר מחוייך, באמת, כל כך הרבה דברים רעים. יוסי כבר שאל אותי בתחילת התוכנית, איזה קטסטרופות יש לך לנו, בשבילנו היום? אמרתי לו, יש קטסטרופות, ברוך השם, לא חסרות. אבל לפני הקטסטרופה אני רוצה לספר לכם שבחוברת של 15 ביולי של ה-US, US News and World Report, לחובבי המוסיקה, מוסיקת העם שביניכם, המוסיקה העממית, הפזמונים וכן הלאה וכן הלאה, יש מאמר ענק ב-US News and World Report, מה שנקרא America's Music, המוזיקה של אמריקה, מהיאנקי דודל עד להיפ-הופ של היום. אתם מכירים את היאנקי דודל, came to town, just a rider, השיר הישן הזה, ממש מההתחלה, זהו מאמר עצום וגדול, שמתחיל בעמוד 18 ונמשך עד עמוד איזה 30, יותר מ-30. הוא עובר את מלחמת האזרחים, הוא עובר את כולם, הוא נמשך עד עמוד 66. זאת אומרת, זה מאמר של 50 עמודים, כדאי לשמור אותו. יוסי, אתה אומר שיש לנו פרסומות וכל מיני דברים כאלה, דבר המפרסם? טוב, בסדר, לא צריך להילחץ, בוא נשמע אותו. להתמיד או לא להתמיד? זאת השאלה. הראשונה. אם גם לכם יש שאלות על הכסף שלכם, היועצים שלנו, הנעזרים במערכות ייעוץ ייחודיות, יתאימו בשבילכם את הפתרונות הכספיים. בימים אלו במיוחד, ייעוץ וקשר אישי הם הדרך שלכם להשיג יותר. אז ייכנסו לסניפי בנק הפועלים, או חייגו לקו הייעוץ המיוחד, 1-700-700-700, או כוכבית 016 מהסלולרי. הבנקאות הפרטית של בנק הפועלים. זה בשבילכם. דמיינו שאתם עכשיו בבית. עצמו עיניים, התחברו לעצמכם, קחו שאיפה ותנשמו אוויר נקי, נקי. הדרך החדשה לנשום אוויר נקי יותר, תדירן קרייר, החברה היחידה בישראל עם מזגנים בטכנולוגיית אייר קר, לסינון ריחות, חיידקים, אבק ועשן, בכל סוגי המזגנים המפוצלים. ועכשיו, בלי תוספת מחיר, תדירן קרייר, המזגן המתקדם והנמכר ביותר בישראל. התזמורת הסימפונית ירושלים רשות השידור מציעה עונה חדשה של קלאסיקה בסימפונית. עונת 2002-2003, צלילים שנשארים. ידידים מוסיקאים מכל העולם מגיעים אלינו שוב. לבחירתכם שתי סדרות קלאסיות וגם הסדרה למשפחה, מוסיקה יהודית, פסטיבלים וקונצרטים מיוחדים בירושלים ובתל אביב. הקדימו לרכוש מינוי וניפגש במקום הטוב ביותר. למידע מפורט ולהזמנות חייגו 1-770-4000. שלום לכם, כאן אלי ידפן, יש לי אוסף חדש מבית מדיה דיירקט. על זה רציתי לדבר איתך. שתוק, נודניק, האוסף כולל 3 קלטות וידאו או DVD עם האחרונים ושירים שראיתם וגם כאלה שלא. עמרי, תביא את האוסף. רגע, מוכרים גם לעובדים? בבקשה. אפשר להשיג את האוסף בדיוטי פרי של ז'נבה? אך ורק במדיה דיירקט. ידפן האוסף, 70 הקטעים הנבחרים. צלצלו עכשיו למדיה דיירקט. מדיה דיירקט, 6388-994. Thank you very much, thank you very, very, thank you very much, thank you very, very, very much, thank you very much, thank you very, very, thank you very, very, very much. מתי בפעם האחרונה באת עם סורק הביתה? מתי הפתעת את המחשב שלך? פינקת אותו במסך שטוח, שיחקת לו בצורב, נתת לו להרגיש שאתה אוהב אותו. Thank you very much, thank you. ציוד המחשבים הידידותי בעולם עכשיו בישראל. להשיג ברשתות ובחנויות המחשבים המובחרות. המחשב יגיד לך thank you. Very, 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 very much. ישראל רוצה כבוד, ישראל רוצה לעבוד, ישראל רוצה תמיכה, ישראל קונה כחול לבן. אם נקנה יותר מוצרי כחול לבן, תהיה פחות אבטלה, יותר תעסוקה, תהיה תקווה. בשבילי, רק ישראלי. ישראל קונה כחול לבן. משרד התעשייה והמסחר בשיתוף התאחדות התעשיינים למען תוצרת כחול לבן. בשבילי, רק ישראלי. ועכשיו, למשהו שנוגע בגוף ובנשמה. נביאות, נביאות, לקום ולנשמה.
כן, אנו שווים לענייננו, ואתה, יוסי, ביקשת בתחילת תוכנית לדעת אם יהיו קטסטרופות, אז יש לי כאן קטסטרופה בשבילך, על הכיפק, מה שנקרא. אני מצטט מתוך Aviation Week and Space Technology, שזהו שבועון, המאזינים הקבועים לתוכנית כבר מכירים אותו, לא תמצאו אותו בחנויות, הוא מחולק במסורה, רק למנויים, וצריך למלא שאלונים של משרד החוץ האמריקני מדי תקופה, כדי להיות זכאי לקבל את זה, והמידע שיש בו בנושאים צבאיים, בנושאי תעופה אזרחית וכן הלאה, בייחוד בנושאים צבאיים, הוא ללא השוואה לשום דבר אחר שקיים, למעט אולי ג'יימס ויקלי. והוא מאוד אוטוריטטיבי, מאוד אוטוריטטיבי. הממשלים האמריקנים לתקופותיהם ניסו לא פעם ולא פעמיים לסגור אותו, אבל היות ולא קיים חוק הצנזורה בארצות הברית, אז הם לא יכולים הרבה לעשות. הוא נותן כאן דברים נפלאים. מחר אני מקווה להתייחס בהרחבה למאמר גדול מאוד על בעיות הביטחון של ישראל והפיתוחים הצבאיים שלה, כפי שמופיע מאמר של 17 עמודים באחד הגיליונות האחרונים של Aviation Week and Space Technology. כמובן ציטוטים ואחריות על העיתון כפי שנהוג אצלנו. מכל מקום, כאן במאמר הזה בעמוד 23 יש לנו שאלה מאוד פשוטה, והיא Can nuclear deterrence work in South Asia? זאת אומרת, האם הרתעה גרעינית יכולה לעבוד בדרום אסיה? לא דרום מזרח, אלא דרום אסיה, הכוונה היא להודו, פקיסטן, במקרה הזה, וזוהי תמצית של מחקר שעשה גוף בשם Natural Resources Defense Council, אמריקני, מאוד יוקרתי, שיושבים שם מגדולי האנליסטים, והם מספרים לנו דבר כזה, צריך להבין מה קרה. ארצות הברית היום מצוידת ב-6,000 ראשי נפץ גרעינים, וכך גם ברית המועצות לשעבר, רוסיה, שזוהי כמות קטנה מאוד בהשוואה למה שיש להם. בשיא הם הגיעו ללמעלה מ-12,000 כל אחד, וגם 6,000 ראשי נפץ גרעינים מספיקים כדי להחריב כל אחת מן המדינות האלה כמה פעמים אובר, כמו שאומרים. ולמה הדבר הזה קיים? הוא קיים מפני שאם בתקופת המלחמה הקרה, להבין את הפסיכולוגיה, אם ברית המועצות הייתה מעוניינת למחוק את ארצות הברית מהמפה, ונאמר שהייתה מעוניינת, אז היא יכולה לתקוף אותה גרעינית, אבל היא צריכה לתקוף אותה באופן כזה שהיא תהיה בטוחה ב-100% שארצות הברית אחרי המכה הראשונה לא תרים ראש. את הדבר הזה לא יכלה לעשות, אם שארצות הברית, אפשר להחריב את כל ארצות הברית, עדיין יהיו לה צוללות עם ראשי נפץ גרעינים משייטות בעולם, ואז היא תקה בחזרה. והיא תקה בחזרה בעוצמה כזאת, ותגרום לאבדות נוראות כאלה בתור ברית המועצות, שלכתחילה לא יהיה כדאי לפתוח במלחמה. ונהפוך הוא, ארצות הברית אותו דבר גם. חייבים לזכותם של האמריקאים לומר שכשהייתה להם אפשרות להחריב את ברית המועצות בפצצות גרעיניות, כי הלא הם פוצצו את הפצצה הגרעינית הראשונה שלהם ב-45, ובניסיונות במדבר ניו מקסיקו, אחר כך הירושימה ונגסקי, ועד 1949 לרוסים לא הייתה פצצה. ומפקד חיל האוויר האמריקני קרטיס למי הגיע אז אל הנשיא טרומן והביא לו תוכנית מאוד, מאוד נחמדה. ולפי התוכנית הוא הציע עם מפציצי B-29 למחוק את ברית המועצות מהמפה, וטרומן במקום לקח לו את הדרגות, פיטר אותו, זרק אותו לכל הרוחות, וכתב ביומן עם איזה משוגעים אני צריך לחיות וכן הלאה. אז זה עמד במבחן, במבחן הדמוקרטיה זה עמד מצד ארצות הברית. מכל מקום, העיקרון היה ששום צד לא יתקוף את השני, אלא אם כן הוא יכול להבטיח הרס מוחלט של הצד השני במכה ראשונה, והואיל ואי אפשר להבטיח דבר כזה, לא יוצאים למלחמה. הדבר הזה לא מתקיים בין הודו ופקיסטן. מפני שעל פי הערכות, להודו יש בין 30-35 ראשי נפץ גרעיניים בעוצמה של 25 קילוטון. כדי שתבינו, הפצצה שהתפוצצה מעל הירושימה הייתה בעוצמה של 16 קילוטון. אמרו 20 קילוטון, אבל זה אמר הנשיא טרומן, למעשה זה היה 16 קילוטון, לא רצו לקלקל לו את המילה, כי הוא היה נשיא ארצות הברית. 25 קילוטון זה בכל זאת פצצה איומה ונוראה, ויכולה למחוק עיר בינונית, והדברים ידועים. לפקיסטן יש קרוב לוודאי כ-48 ראשי נפץ גרעיניים. ופירוש הדבר היא שאם הם יתחילו להמטיר אחת על השנייה כ-25 ראשי נפץ גרעינים במשקל של, או בעוצמה של 25 קילוטון כל אחד,
אומרים החוקרים האמריקנים, הם יביאו למותם המהיר יותר, או המהיר יותר, או האיטי יותר, של הקרינה של בערך 30 מיליון בני אדם. ה-30 מיליון בני אדם נשמע מאוד מפחיד, אבל זה לא מפחיד את ההודים, מפני שבהודו יש למעלה ממיליארד בני אדם. וגם את הפקיסטנים זה לא מפחיד, מפני שבתנאים האלה עדיין הצבא יישאר על עומדו. וההנחה או הניתוח המזעזע של הגוף הזה, ששותף לו גם להנחה הזאת, שותף גם הרנד קורפוריישן שמחזיק את גדולי החוקרים, את גדולי האנליסטים במערב, הוא שאחרי חילופי מעלומות גרעיניות כאלה וקטסטרופה של 30 מיליון נפגעים, עדיין יוותר בהם מספיק רצון לנקמה להמשיך במלחמה הזאת על כל זוועותיה ומוראותיה. זאת המסקנה שהם מגיעים אליה, וזו מסקנה קשה מאוד, קשה מאוד. ואנחנו שומעים בטלוויזיה, קוראים בעיתון על מה שקורה בחבל קשמיר, ועל הקיצונים המוסלמים, ועל כך שהסבלנות של הודו הולכת ומתקצרת, ועל הנשק הגרעיני, שאמרו שהוא צריך להביא לאיזושהי יציבות באזור, אבל לא זו בלבד שהוא לא הביא ליציבות, אלא הוא חייב את פקיסטן להתגרות בהודו, למשוך את גבול היכולת שלה, בגלל העובדה שיש לה נשק גרעיני. כי אז המנהיג באים אליו ואומרים לו, יש לך פצצות גרעיניות, מה אתה מפחד? תראה שאתה גבר. ואז ההודים נדחקים להיות עוד יותר קיצוניים, והדבר הזה הוא במגמת אסקלציה, במגמת עלייה, וזה לא טוב, נו, מה אפשר לעשות? לא טוב. זה הייתה מספיק קטסטרופה, יוסי. בסדר, אז בואו נעבור לדברים יותר קטנים, ואני עדיין עם Aviation Week and Space Technology, ואני עוסק בשריפות שהיו בארצות הברית. השריפות שהתחילו בקולורדו. אגב, הצתה, זוג קבעים, בעל ואישה התקוטטו, האישה רבה עם הבעל, הלכה, עשתה איזו שריפה קצרה, קטנה, כדי להוכיח משהו, מי יודע מה, יצא מכלל שליטה. השריפות האלה במשולב עד כה קילו שטח של למעלה מ-12 מיליון דונם. רק שתהיו בתמונה, מדינת ישראל היא 20 מיליון דונם. זאת אומרת, שטח שהוא למעלה ממחצית שטחה של מדינת ישראל, ואלה סדרי גודל של שריפות שאפילו האמריקאים כבר לא יכולים לעמוד בהם. יש כל מיני שיטות כיבוי, והאמריקאים, תתפלו, עובדים בשיטות כיבוי מיושנות. הם עובדים בשיטות כיבוי מיושנות, אבל יש להם קבעים מוצנחים, יש להם מטוסים שמתדלקים אותם במים עם חומרים מיוחדים, אבל מטוס כזה צריך לנחות בשדה התעופה, מחברים אליו טנקרים עם מים, ממלאים, מכניסים חומרים, מדכא אש, הוא עולה למעלה, הוא זורק את המטען שלו, 6-7 טונות, חוזר, כל סיבוב כזה זה סיפור של שעה, כי עד שהוא נוחת, ועד שממלאים אותו, ועד שככה, ועד שאחרת. הקנדים לא התגברו על הבעיה כליל, אבל התקדמו מאוד בזה שהם פיתחו מטוס מיוחד של חברת קנדר, הוא נקרא בומברדיר, והמטוס הזה הוא מטוס שנוחת על הגלים תוך כדי טיסה, ובתוך 60 שניות גורף בולע 7 טון מים מן הים או מן האגם, וממריא, ואז הוא עם האגם בקרבת מקום, ויכול בערך כל 7, 8, 9, 10 דקות להיות בום מים, ועוד פעם, ולהיות בום. יש לו מיכלים עם חומר יוחד שמחדירים אותם אל תוך המים, אפשר להכניס צבע, אפשר להכניס גז מדמי, אפשר כל דבר לעשות עם המים האלה. האמריקאים לא משתמשים בזה. למה הם לא משתמשים? כי המטוסים האלה יקרים, ובארצות הברית יש חוק מתקופת המשבר הכלכלי מ-1934, שאומר שהממשלה הפדרלית לא תתערב בכיבוי שריפות, עד שהמדינה שבה יש שריפה תנצל את כל המשאבים שיש לה. נו, חוק שנועד אז אולי לעזור למסכנים, למדינות ולאנשים הפרטיים, כי הכל פרטי בארצות הברית, כמה שאפשר כדי להתמודד עם זה. אבל היום זה לא עומד במבחן, וכשהשריפות האלה איימו באחרונה להתקרב לבסיס האוויר שמה, ולאזור שבו בונים את הבוסטרים, את המטענים הגדולים, המנועים הגדולים של הטילים של ארצות הברית, והאש התקרבה לשם, ואז פתאום החליטו שהחוק יש בו יוצא מן הכלל, והכניסו לתמונה מטוסי כיבוי של חיל האוויר האמריקני, ה-C-130,
והם נכנסו בכוח גדול והשתלטו על האש ולא נתנו לה להתקרב לבסיס. אבל יתר האזורים נשרפו מפני שיש חוק מאז 1934, וכאן במאמר ב-Aviation Week and Space Technology, מאמר שמשתרע על עמוד שלם אדיטוריאל, העורך פחות או יותר שופך אש וגופרית על ממשלת ארצות הברית, על הממשלה הפדרלית ועל החוק המטומטם הזה, ואומר מדוע המדינה לא קונה כמו בקנדה את הבומברדירים האלה, את המטוסים האלה, ויש אגמים בסביבה ומקטינה מאוד, לא היו מגיעים לשריפה ענקית כזאת אם היו מטוסים כאלה עומדים לרשותם. הניסיון בקנדה הוכיח, אגב, משתמשים במטוסים האלה גם ביוון ובמקומות אחרים, וגם שם הקטינו מאוד את התפשטות האש בשריפות מן הסוג הזה. אתם מבינים למה אני מספר לכם את הסיפור הזה, מפני שיש לנו גם מדינה קטנה ויש באמצע ים כנרת שהוא אידיאלי לדבר הזה, מפני שהיא פורסת שריפה באזור הצפון, המטוסים האלה במרחק של 10 דקות טיסה, 7 דקות טיסה מרוב החלקים שם, הם יכולים מאוד להועיל, אבל אני מניח שיקנו אותם אחרי שכבר לא יישארו אצלנו עצים. אנחנו הקיץ רק בתחילתו, ואחרונו כמה וכמה קיצים כאלה שכילו כמה וכמה עצים. מה לעשות, ככה מערכת פועלת. אגב, עוד נתון אחד כדי שנדע, 88% מן השריפות שפורצות בארצות הברית הן כתוצאה מהצתה, 12% כתוצאה מברקים. כי יש בקיץ שערות, פתאום שערות גשם שמתחילות במכות ברק חזקות מאוד, סופת ברקים כזאת, והן שמחוללות את השרופות. למיטב זיכרוני לא היה כאן גשם בקיץ כבר הרבה הרבה זמן, וברקים אין מה לדבר, אז אצלנו אפשר לומר שהשריפות בקיץ הן מעשה ידי אדם, או הצתה מכוונת, או טמטום מכוון, או השד יודע מה. זהו, אנחנו מדברים ומדברים ומדברים, השעה מתקרבת לסיומה, והמוזיקה היחידה ששמענו עד כה באה מהפרסומות. אז לכן בכל זאת נעשה התנחתה של דקה, דקתיים, ונשמע קטע מתוך ולס מסקרדה מאת חצ'טוריאן. אחר כך נשוב לענייננו הרבים והמעניינים, אני מקווה, כאן ברשת א', בין המבחנות ובין השורות. מדע וחברה בעיתונות העולם. היו עמנו. ולס מאת חצ'טוריאן, לא סיימנו אותו כי יש לנו כל כך הרבה דברים. אני מחזיק ביד את לפואר אינטרנציונל האחרון, עמוד השער, אלכסנדר דיומה, 200 אחרי. הסופר הנפלא הזה, קוראי הצרפתית שבינכם ודאי יהנו. אנחנו לא נשכח את אמרתו המפורסמת, אני לא מפחד ממלאך המוות. כשהוא יבוא, אני אספר לו סיפור והוא ישכח בשביל מה הוא בא. זה הכל. נפלא, נכון? בעמוד 64 בלפואה יש לנו כאן נתונים רעים מאוד, מדהיגים מאוד על הקונגרס הבינלאומי ה-14 בעניין האיידס, שהיא באחרונה נתכנס בברצלונה.
ויש לנו כאן מפה עולמית עם מספר המקרים, ההדבקות. הנתונים הם איומים. מאז שהמחלה פרצה לפני, התגלתה לראשונה, היא קיימת כבר 70 שנה באפריקה, היא עברה מהשימפנזים לבני אדם, זה אנחנו יודעים, אבל היא איכשהו 50 שנה הסתובבה באפריקה באתרים, נקודות קטנות, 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 ואז היא פרצה והגיעה לארצות הברית ולאירופה ומשם לכל העולם. אז ב-20 השנים האחרונות 20 מיליון מתו, 40 מיליון נשאים. החדשות הטובות, כמו שהאמריקאים אומרים, bad news, good news, החדשות הטובות הן שמפתחים כל הזמן תרופות חדשות, כי זה וירוס מדהים, זה וירוס שעובר מוטציות, ולמעשה כל התחלקות של הווירוס היא מוטציה חדשה, ואם אדם מחזיק בגופו, הוא נשא של 100 מיליארד, נאמר 100 מיליארד וירוסים כאלה, כמות עצומה, אז יש לו 100 מיליארד וריאנטים. לך תמצא את התרופה שתמצא את המכנה המשותף ל-100 מיליארד. מוצאים, יש כל מיני פטנטים, תרופה חדשה שנקראת P20, P, האות P, באנגלית, בלטינית, שמונעת מהווירוס באחד השלבים לדבוק בתא האנושי, כי כדי לשכפל את עצמו הוא צריך לחדור אל תא האנושי, ואז יש איזה חלבון שנמצא בציפה, בחלק החיצוני של התא האנושי, ונמצא בקליפה, בחלק החיצוני של הווירוס, והם תואמים, ואז בשלב השני הווירוס פורץ פנימה, הוא מחדיר פנימה את החומר הגנטי שלו על מנת לשכפל את עצמו, ובאותה נקודה ה-P20 עוצר בעדו, מונע בעדו, ובלי לשכפל את עצמו הוא לא יכול להתרבות. הדברים האלה הם טובים מאוד. יש עוד חדשות טובות, שישנה ירידה גדולה, גדולה, גדולה מאוד במחיר התרופות של האיידס. אנחנו דיברנו על זה שעד לפני זמן די קצר, אדם שרצה לשרוד עם המחלה, היה צריך להשקיע משהו כמו 12 עד 15 אלף דולר בשנה, והדברים האלה לא באו בחשבון, פשוט לא באו בחשבון בארצות התת סהרה, שהיא עמוקה ביותר, וגם לצערנו הגדול בחלק מהודו וסין, שהם פוטנציאל התפוצצות איום ונורא של האיידס, ועומדות על הסף הזה. יש עוד חדשות טובות, והחדשות הטובות הן שאפילו אנשים פרימיטיביים, ברגע שמסבירים להם איך לקחת את התרופה ובאיזה שלבים, והם נאבקים על חייהם, הם עושים את זה בסדר, ומונעים מהווירוס אפשרות לפתח עוד ועוד התנגדות לתרופות, כי העיקרון הוא שאתה כל הזמן משנה את התרופות, כל הזמן משנה את התרופות, כדי לא לתת לזיכרון, נאמר, של הווירוס, מהבחינה הסלקטיבית, לזכור את ההתנגדות, ואז בצורה הזאת מורידים את כמות הווירוסים בגוף, הנגיפים, לא מחסקים אותם לגמרי. אלה החדשות הטובות, החדשות הרעות הן שהמחלה מתפרצת במהירות שלא תתואר, מדובר במשהו כמו 18-20 אלף מקרי הדבקה חדשים ליום בעולם. המספרים הם נוראים, כאמור הודו וסין הם פוטנציאל התפוצצות אדיר של המחלה, הן בשל פראות או מינית ובשל חוסר חינוך מיני, לא מסבירים על החשיבות העצומה של השימוש בקונדום, אף אחד לא מדבר על ריסון המתירנות המינית, אבל לפחות זה, זו בעיה. רוסיה, אנחנו יודעים שרוסיה יש מקומות שהמצב שם היום ונורא גם מהבחינה הזאת, ההתפשטות של הווירוס היא עצומה. אז כאן בלפריים נותנים כמה וכמה נתונים כדי שנבין את ההבדלים. בשנת 2001 בכל צפון אמריקה היו 45 אלף הדבקות חדשות בסך הכל של האיידס ו-20 אלף מתים. באים הקריביים לבדם 60 אלף הדבקות חדשות ו-30 אלף מתים. באמריקה הלטינית 130 אלף הדבקות חדשות ו-80 אלף מתים. באפריקה של הסאב-סהרה 3,400,000 הדבקות חדשות, 2,300,000 מתים. בראש הרשימה עומדת דרום אפריקה. דרום אפריקה בקצב הזה עומדת פחות או יותר להתחסל בתוך 30-40 שנה כמדינה. גם כך, זה משהו שלא יתואר מה ששם קורה. אזורים שלמים נמחקים מהמפה מפני שהמחלה הזאת פוגעת בקבוצת הגיל הפרודוקטיבית, לא בילדים ולא בסקנים. אגב, ילדים כן, כי המחלה עוברת מאם לבן, אם הוא לא נפגע בתהליך הלידה, אז תוך כדי הנקה, מפני שאין כסף לתרופות אחרות. אגב, ישנן תרופות היום זולות מאוד, שזריקה לאימא
בהיריון לפני שהילד בא לאוויר העולם, והסיכוי שהוא ילקה באיידס יורד בצורה מדהימה. אם אנחנו לוקחים את אסיה ואת האזור הפסיפי, 270 אלף הדבקות חדשות בשנת 2001, 35 אלף מתים. אירופה, בואו נסתכל מה יש לנו. כן, באירופה, אירופה המזרחית המצב לא טוב. ובמרכז אסיה המצב לא טוב. לא טוב, אומר לנו לפועה. 250 אלף מקרים חדשים של הדבקות, 23 אלף מתים. זהו זה, ו... בכל אפריקה המצב הוא קטסטרופה. פשוט, פשוט קטסטרופה, אין מילים. אז נעזוב את זה, ונעבור למה אנחנו עוברים כאן. דיברנו על כל הדברים האלה, אני מסתכל ב... לאקספרס אינטרנציונל, משהו כדי לשובב את הנפש. ישנו הר באירופה, סרוור, או סרווין, או סרוור, אם תרצו לדקדק, והוא למעשה המטרהורן המפורסם. הוא לא הער הכי גבוה באירופה, ישנם גבוהים ממנו, המומבלן למשל הוא 4 קילומטר, 808 מטר. והמטרהורן, הסרוון, הוא 4 קילומטר, 478 מטר. אבל כולכם יודעים איך הוא נראה, מפני שיש לו צורה של פירמידה, והוא ער מסוכן ביותר למי שמחליט לטפס פה. אתה יכול לראות, יוסי, את הצילום שלו כאן. אתה מכיר את הער הזה, נכון? כולנו מכירים אותו. וכאן הם נותנים מאמר מאוד גדול על ההיסטוריה של ההר, וההיסטוריה מלוות שילומים יפהפיים, עוצרי נשימה, וההיסטוריה של מטפסי הערים והקטסטרופות שליוו אותו, ובכל דור ודור ישנם אנשים שמחליטים שהם חייבים לעלות עד למעלה. זה פשוט צוק סלע שעולה בצורה כמעט ב-180 מעלות, ואנשים מתעקשים להגיע לשם ונהרגים וממשיכים לבוא, נו. זהו, זה טבע האדם. דיברנו על אפריקה ועל האיידס. אני מחזיק ביד גיליון בשם African Business, עסקים אפריקניים. זהו ירחון שנוסד ב-1966, והוא מתמקד בעניינים אפריקניים. יש לנו כאן מאמר שמתחיל בעמוד 20, Special Report, הוא כתוב אנגלית, כן? והוא עוסק במדגה בחופים של אפריקה, והדגה שם עשירה. היא עשירה מפני שהיא עוד לא נוצלה כמו שהיא נוצלה בחלקים אחרים בעולם, והמדף היבשתי שלה מאוד עשיר, של סנגל, של מאוריטניה, של מרוקו, של גיני הביסאו, של נמיביה, אנגולה, מוזמבי, קניה, טנזניה, סומליה, ועוד כמה וכמה מדינות סמוכות. אבל ישנם ציים של דייגים שבאים מספרד ובאים מפורטוגל ומאיטליה ומצרפת ומיוון, ולא זו בלבד, אלא שהקהילה האירופאית עוד רוצה לתת להם ככה, לתת להם סטיפנדיות, מה שנקרא, לעזור להם בכסף, והם מדללים את המדגה באפריקה, וארצות אפריקה כועסות מאוד. ובכלל, אנחנו במצב שחלק גדול מהדגה בעולם הולך וקלה, מפני שחשבנו פעם שאי אפשר לחלות את הדגים בים, אבל מסתבר שאנחנו מצליחים גם לזהם את האוקיינוסים וגם לחסל את הדגים. קצב צריכת הדגים הוא פי שניים מקצב העלייה באוכלוסייה על פני כדור הארץ, וזו קומבינציה הרסנית. גם השעון היא קומבינציה הרסנית לא מעט, ואני נאלץ להיפרד מכם, אבל לא לפני שאזכיר לכם שהחלק השני של התוכנית מחר מיד אחרי חדשות השעה 9, בתדר הזה ובחדר הזה. החלק הראשון ביום שישי הגיע לסיומו, תודה לרשת סטימצקי לעיתונאיה, יוסי קרדי טכנאי, אני יצחק נוי, שבת שלום. אין תחליף לטבליות טבעיות מגה גלופלקס שמטפלות בשורש הבעיה.